שלום לכם, אחר צהריים טובים, אנחנו כאן בזמן כנסת, באולפן שלנו, בשעה וחצי הקרובות, מיד על הוויכוחים בקבינט לגבי הכנסות, על הבחירות בארצות הברית, יהיה איתנו גם המחוסן הראשון לקורונה בבית החולים הדסה בירושלים, יש לנו שלל נושאים ומלווים את התוכנית שלנו, שניים, דינה דיין, מפלגת העבודה, שלום לך. שלום. ברוכה הבאה, ואברי גרינצייג, יועץ אסטרטגי, שלום גם לך. ברוכה. אז אנחנו ככה נשחק עם המסכות בשעה וחצי הקרובות, בואו נדבר בהתחלה על התקציב, עכשיו הוחלט לדחות את זה עד אחרי הבחירות, תכף תגידו לי למה זה קשור בכלל, הבחירות בארצות הברית כמובן. קשור מאוד, הכל קשור. וגם בערב צפויה להיות פגישה של אנשי חוסן לישראל בבית של בני גנץ, כדי לראות לאן פניהם עם המאבק על התקציב. הגיבושון. שבסוף המאמים. זה איזה שהם כיפופי ידיים עם הליכוד. פעם קודמת נראה לי שמישהו התגלה אחר כך חולה, והיה שם בלגן עם בידודים וסיפורים. כן, היה להם מלא בידודים. אבל נתייחס רגע לנושא של התקציב, וחשוב להסביר את זה. הנושא כרגע זה האם להסתפק בתקציב 2020, יש בעצם שלוש אפשרויות, שלא יעבור כלום, והממשלה תיפול ב-23 בדצמבר, שיסכימו להעביר תקציב 2020 ולא תקציב 2021, וזה אומר שביבי ניצח בעצם, שבסוף, בשבוע האחרון, בשבוע האחרון של השנה, יעבירו איזה משהו סמלי על השנה שחלפה, שבעצם כבר הכל עבר, וישאירו את 21 פתוח עד מרץ, ואז ביבי יש לו עוד חלון יציאה בסוף מרץ, הוא יכול להפיל את הכנסת שוב. והאופציה השלישית, שגנץ ינצח ויעבירו תקציב של 2020 ו-2021. שהאופציה השלישית לא באמת קיימת. לכאורה. כי המשמעות שלה בעצם, המשמעות שלה שגנץ ייכנס לרוטציה. שגנץ יהיה ראש הממשלה, בדיוק. וגם, לפחות על פי אנשי משרד האוצר, בכלל לא הכינו תקציב ל-2021, כשזה כרגע לא רלוונטי. רגע, צריך לומר משהו בנושא הזה. כן, יש עבודת רקע במשרד האוצר. נעשה את עבודת רקע שקטה למקרה שבכל זאת ביבי יתקפל וכולי וכולי. הם כן מכינים משהו. לא ברמה מקצועית כמו שצריך להכין את מסודר, אבל שיהיה איזה משהו ראשוני לרוץ איתה. עכשיו, מה אתם אומרים על זה שמאחורי הקלעים, כאילו על פניו נראה שהם לגמרי הולכים להתנגשות קולוסלית, אבל מאחורי הקלעים יש דיבור, כי לנתניהו יש אינטרס שגנץ יישאר, ולא יהיה מולו יריבים אחרים כמו בנט ואולי דמויות נוספות שיצוצו, ולגנץ יש אינטרס להישאר, כי כשהוא יהיה עכשיו בזירה, אני חושבת שזה ההקשר לבחירות בארצות הברית. נדמה לי שאם ביום רביעי בבוקר נקום עם טראמפ כנשיא ארצות הברית, נתניהו ילך איתנו לבחירות. זו הרגשה שלי. כי בעצם הוא מקבל רוח גבית, הוא יוכל לעמוד בבחירות רביעיות. האופציה שגנץ מחליף אותו בנובמבר 2021, זה מעבר לפינה, היא אופציה שלדעתי נתניהו לא ילך עליה בכל מצב. וזה גם עובד הפוך. כלומר, אם גנץ מקבל את ביידן כנשיא בארצות הברית, זה גם רוח גבית בשבילו. רוח גבית בשבילו, אבל זה אומר, אם אנחנו רואים את ביידן כנשיא ארצות הברית, אז אנחנו הולכים... טוב, אנחנו עוד נדבר על ארצות הברית הרבה בהמשך. מילה אחת אני אתייחס לזה. גם אם גנץ לא יהיה באמת היריב של נתניהו, ולא נראה שהוא יהיה היריב בבחירות הקרובות, לא. טוב לשמור אותו לפחות קטן, שיקח כמה מנדטים. ביבי תמיד אוהב את האופציה שיש לו כמה אופציות לשחק איתם, ולא מפלגה אחת גדולה יריבה. בכל מקרה, כל מולה. מנדט שהוא לוקח, הוא כן, לוקח כנראה מבין... כן, הוא לוקח את זה בנט או הליברמן, ליברמן, ממישהו מהסביבה של אזור היריבי נתניהו נקרא כן. לזה, וזה טוב. טוב, בינתיים בקבינט, ובקבינט קורונה, ובכלל בממשלה, הרבה מאוד מלחמות. קודם כל, יש שתי ריבות בין ישראל קץ לאדלשטיין, האם לפתוח את חנויות הרחוב, ממש ביום שלישי הקרוב, וגם בין המפלגות החרדיות לבין שאר חברי הממשלה, בעניין של גובה הכנסות וכולי. אם תגידו כמה מילים, ואנחנו נדבר עם סגן שר התחבורה. אני בתחושה שהנבחרים שלנו מנותקים לחלוטין מה שקורה לציבור הישראלי, הציבור הישראלי, ובעיקר בעלי החנויות הקטנים, שזה המון אנשים ובני משפחותיהם וכל מי שקשור אליהם במעגלים השניים, נמצאים במצוקה מאוד מאוד קשה. האצבע בעין של לפתוח את בתי הכנסת, ואני אומרת את זה כאישה דתייה, האצבע בעין הזאת בעיניי הייתה טעות קשה של נתניהו, קשה מנסוע, אתם רואים בדקות האלה יש הפגנות עם עברת צמיגים ובלגן, זה לא הפגנות של דגלים שחורים, זה לא הפגנות של שמאל, מדובר על הפגנות של אנשי נתניהו, שעומדים ומסתכלים ואומרים, לפתוח את בתי הכנסת, רובם מתפללים בבתי כנסת, לפתוח את בתי הכנסת ולא את חנויות הרחוב, באמת זה כבר היה בעיניי גם לעבור את הקו האדום לחלוטין, ואני מקווה שהם הולכים להתפלל. רגע, אני אענה לך ברשותך, כי זה מאוד חשוב. זה לא הייתה דרישה חרדית לפתוח את בתי הכנסת. זאת אומרת, הדרישה הזאת יושבת על הסף כל הזמן, אבל זה... כל הזמן. לא בגלל זה נתניהו התקפל, כי כשנתניהו חשב שזה מסוכן, הוא התעקש. הסיבה האמיתית שהוא התקפל, כי משרד הבריאות נתן לו את האוקיי.
נתניהו, מתחילת הקורונה, אנחנו שמים לב... אנשים לא רואים את זה ככה. קוראים לזה שפרות של משרד הבריאות, הולך לחומרה, לא משנה, הוא הולך עם משרד הבריאות עד הסוף, הוא מיישר איתם קו עד הסוף. הם לא נותנים לו כרגע אור ירוק לעסקים, יכול להיות שבצדק, כי אנחנו יודעים... אבל בגין עתידי, את אומרת חנויות הרחוב... אנחנו זוכרים מה לעשות חנויות הרחוב. רגע, שנייה, שנייה, את אומרת חנויות הרחוב, אז את מדמיינת איזה קיוסק עם שני אנשים שנכנסים. אבל זה גם קסטרו. וזה גם, אני לא יודעת אבל מה. אבל עדיין אנחנו מדברים על מקומות... כי מדידה של בגדים, מקומות שמצטופפים בתורים. רגע, אכפת לכם? לא. ואנחנו כבר נחזור לדיון, אני רוצה לצרף אלינו את סגן שר התחבורה, אורי מקלב, שלום. שלום רבה. אתה רוצה להתייחס לדיון שהיה פה עכשיו לגבי פתיחת בתי הכנסת? אני לא שמעתי את הדיון, אבל אני מוכן להתייחס לשאלה שלך בעניין. כן, אז מה שאני שואלת, האם יכול להיות שבעלי העסקים הקטנים שמשוועים כבר לחזור לעבודה, הם צודקים בכך שהם אומרים איך פותחים את בתי הכנסת ואותנו לא? למה הם צריכים לעשות השוואה שהיא לא השוואה באמת דומה? אני קודם כל מסכים לתביעה שלהם, וצריך לעשות, להראות גמישות הרבה יותר גדולה, ולהתחשב בהם, ולשמוע אותם. והעובדה היא שלא שומעים, ואנשים, יש להם חוסר הבנה בין חנות לממכר מזון, ששם את רואה עשרות צובעים על החנות, לחנות קטנה שיכולה לעמוד בכל תו סגול כזה אחר. זאת השוואה נכונה. נושא של בתי כנסיות זה בכלל כינוסים, מקומות סגורים, שאנחנו כבר חודשים רבים מאפשרים את זה, אבל תפילה לא. אתה יכול באותו מבנה, ואתה יכול להתכנס להיות שם בשביל צורך כזה או אחר, אבל אתה הופך, שאתה רק מתפלל, אתה כבר לא יכול להתפלל, ואז אתה אסור לך. זאת ההשוואה שהיא הייתה הטענה שלנו, אז אי אפשר לקחת טענה של ציבור שדומה להפלא... אבל באופן כללי נדמה לי שאתם חברי הכנסת החרדים, כמו אולי... כן, אני אומרת, אתה אומר שצריכה להיות גמישות. כלומר, לגופו של מקום ושל עניין, להחליט האם מסוכן לפתוח או לא. יכול להיות שמדינה לא יכולה להיות גמישה, ולכן יש חוקים הרבה יותר דרקונים נקרא לזה, ובסופו של דבר, כדי להוריד את רמת התחלואה, צריך לעשות באמת חוקים שכמו שבסופו של דבר חלק מהישיבות פתחו על דעת עצמם, אבל אולי זה לא היה נכון. באמת יכול להיות שכל הזמן לוקחים לביקוחים האם כן ולא, ובאמת לא נשאר זמן כדי לתת כן גמישות בתוך התקנות ובתוך הנהלים. והעובדה היא שבתוך הממשלה, וזה לא רק אחד, משרדים שונים חלוקים על משרד השני, משרד הבריאות חלוק על משרד האוצר, מחלוקת היא קשה מאוד, והיא באמת אפילו אפשר לקרוא לקיצונית בתהליך שצריך לקחת את זה. כשצריך לעשות גמישות צריך לנהל גמישות. עכשיו אם אין גמישות, אז שאני בא עכשיו כשאין לי גמישות, ואני צריך להחליט האם אני לוקח את החלק המחמיר יותר בתוך הסקלה הזו, או שאני הולך על המקל יותר, אז זה תלוי בתחילת הדרך, כן. יכול להיות שתלכת על הליכה, אבל כשרואים שהציבור לא יכול לעמוד בזה, ושזה מתמשך, והפגיעה היא פגיעה אקוטית, אז לפעמים כאן צריך לבוא מן איזה טיעות, ואנחנו לא רואים את זה. תגיד, לא רואים... למה אתם לחצתם שלא להעלות את הכנסות? הרי בסופו של דבר יש מקומות שהם אומרים, שווה לנו את ה-5,000 שקל, ולפתוח בניגוד להנחיות, אז אולי צריך כן להעלות את הכנסות. מכמה סיבות. קודם כל, מסיבה המציאותית, זה נקרא אנישה קשה מאוד. זאת לא אנישה, זאת לא התראה ועם איזה סוג של אנישה. מדובר על כנסות גבוהים כאלה שזה מכה קשה, זה יכול להיות מכה ניצחת לאנשים, לעסקים או לכל מי שמקבל את זה, וכל אנישה צריכה להיות באופן מידתי. אי אפשר, זה עושה הבדל מדינה שהיא הולכת עם אזרחיה, יודעת לשמוע אותם או שמפעילה יד קשה מאוד, אבל לא סתם יד קשה. הרבה יותר קשה מקשה. זה דבר אחד. דבר השני, גם המישור הפרקטי, בסופו של דבר, עומד, אנחנו היום מקבלים את כל התמונות וכל הפידבקים, אנשים, לא בתחום האפור. בוויכוח שעומד שוטר, והוא מחליט על כמה הוא נותן לך שעבר את העבירה הזאת, גם אם אתה לא מסכים איתה, לא רק בגלל שזה גבוה. אתה אומר, אני לא פתחתי, אני הוצאתי משהו לתיקון שביקשו ממני, הוא עמד, אני הוצאתי לו החוצה, התגלגל לו השקל, וכך אתה עולה לאוטובוס, יש עדים על המשקפיים, אתה מסתכל בתחנה, את המספר, אתה מוריד לשנייה את המסכה, בגלל שאתה לא רואה את המספר, שם אתה חוטף את הכנס, אתה קונה את הכנס הכי גבוה. זה לא מידתי. אתה אומר שיש איזושהי חוסר מידתיות, אני מבינה, אני רוצה לשלוח... לא נתנאים בכלל ביד. זה שמקבל את הכנס בכלל לא יודע מה כתוב, האם העמדה שלו והטענה שלו בכלל נכתבה, בכלל התייחסות לזה. היום אנחנו מגלים שבכלל לא מתייחסים, או לא אומרים דברים אחרים.
זה נגד הנועה של המשטרה עצמה, וככה מתנהלים. עכשיו, אם זה הדפוס העבודה, אנחנו אסור לנו לתת, ללכת על הצד החמור בסקלה הזו, כדי, ואחרי זה נגיד, אוקיי, סגן השר מקלב, תכף נשאל אותך עוד בעניינים אחרים, אבל עוד רגע על החרדים והקורונה. תשמע, בגל הראשון הייתה איזו תחושת אחדות גדולה, והנה החיילים מגיעים לבני ברק ולביתר ואיזה יופי. ועכשיו יש תחושה של שבר מאוד גדול, חוסר אמון, תחושה, ומאשימים את החרדים שהם בסופו של דבר גרמו עוד פעם להידבקויות מצד אחד, והחרדים אומרים, אתם לא מבינים את הצרכים שלנו. איך אתה מרגיש ככה מבפנים, כמי שנמצא באמת בשתי הזירות, הציבורית הישראלית והחרדית? אני לא רוצה להגיד שזה לא תחושה אלא זה הסתה, ואני אומר שבן אדם נמצא בצרה ובקושי, אז קל לו באמת להטיח ממישהו שקרוב ושהוא מרגיש שהוא יכול לעשות את זה, זה מכה עליו בעניין הזה. אנחנו חיים בתחושה מאוד מאוד קשה, ואני חי בתחושה מאוד מאוד קשה, ושאנחנו יודעים את האמת, אנחנו יודעים את הקשיים שיש לנו, אנחנו יודעים כמה רוב רובו של הציבור, של האוכלוסייה החרדית, ושל הציבור החרדי שומר בכבידה עם קשיים הרבה הרבה יותר גדולים מכל אוכלוסייה אחרת, וזה גם המסר שלנו, וזה לא מסרים אחרים. אנחנו, מי שיכול לדבר, אני מזמין את כולם לבחון את התקשורת החרדית, כמה שהיא כל הזמן מדרבנת וקוראת כל הזמן לשמור, ויותר לשמור על אף הקשיים. על אף שלא כל אנחנו מבינים, אנחנו אומרים בסוף של דבר, יש זאת ההחלטה ואותה צריך לקיים. אז לכן, בסופו של דבר, גם אנשים, וגם אתה חי בתחושה... אבל אתה בטח כל הזמן שומע ונתקל בביקורת שאומרים, איך בעצם אתם פתחתם את מוסדות הלימוד בלי שהיה לזה אישור, ואיך היו הפרות של חתונות וכו'. אתה נתקל בזה, אני מניחה שיש לך גם עמדה בעניין. יכול להיות שאנחנו לא יודעים שתלמוד תורה הוא, יש לו ערך יותר מחיי אדם, יש משהו שלא הבנו אולי? ואני קודם כל באמת חבל שרק מביאים את מה שלא מבינים אותנו זה בנושא התלמוד תורה, ובכל okay. הדברים אחרים אנחנו, שהקושי הרבה הרבה יותר גדול, ואיך שאנחנו קיימנו, ואיך אנחנו ניהלנו מערכת עזרה הדדית מאין כמוה, איך אנחנו נמצאים היום בבתי חולים, בכל החלקות הקורונה הכי קשות. אבל תתייחס למה שאמרתי. מה? אבל תתייחס לעצם הביקורת. זה לא מגיעים. עכשיו יש לנו ויכוח, ויכוח ערכי. האם חופש הביטוי הוא הדגל שאני צריך איתו להתגמש ואיתו ללכת אותו להבין, או שאני אומר ערך הלימוד התורה. עכשיו אנחנו לא עושים את זה גם סתם במרידה ובהתרסה. בערך הלימוד התורה אנחנו אומרים לנו יש הדגל שלנו, ואנחנו לא מדברים עכשיו על דבר חדש שאנחנו נמצאנו. זה מורשת עתיקה, שעל זה בעצם הבסיס של העם היהודי, ועל זה אנחנו נראה לא באים ממציאים עכשיו את הגלגל. עכשיו יש ויכוח על זה שאנחנו באים ואומרים, באפשרות הזאת אנחנו מבקשים, אנחנו גם לא דרשנו, אנחנו ביקשנו, והגשנו. כן, טוב. מצווה כזה ומצווה אחר, שיכול להקים, והנה המערכת, החינוך עצמה יודעת, החינוך הכללי יודעת לעשות את זה באחרי שבוע. את אמרת בתחילת דבריי, ובצדק, יש דברים שאי אפשר לעשות באופן קטן, אני צריך לתת החלטה כוללת, בגלל שמערכת החינוך הכוללת, היא לא יכולה לעמוד על מתווים של לימוד בקבוצות יותר קטנות, כן. לימוד במתווים, אין גם לא צוות ההנהלה, לא צוות ההוראה, ובוודאי לא המיקום מתאים. אז שיש לך ספינה קטנה, יש לך מערכת גמישה יותר, אנחנו אומרים, בדגל שאנחנו מרמים, תנו לנו לעשות את זה. בסדר, אני רוצה לסיום, הדברים ברורים. אנשי מקצוע, לא דתיים, הם נתנו את ידם על זה, כן. על המצווה הזה, אבל יש ביקור, ולא שומרים בכלל. טוב, זה הרבה עניין של תיווך והסברה שעל כתפיכם לעשות. לסיום, אני רוצה לשאול אותך על חוק הגיוס. מי לדעתך אחראי לזה שהדבר הזה מתמרח? יש מי שאחראי, זה מפלגת כחול לבן, בעיקר שר ביטחון, שמתלה את זה בקשיים שיש בקואליציה, כשכחול לבן התחייבו שמיד עם קום הקואליציה, החוק הזה, וזה כמעט שני סעיפים היחידים שמעבר לקורונה היו בהסכם הקואליציוני, ולא היה הסכם קואליציוני, היה הסכם הליכה על ממשלה שבא בעקבות הקורונה, ויש סעיף שמדובר שם על שמירת הסטטוס קוו, כן. ונושא הגיוס. דבר היחיד שאפשר להגיד שהיה גיוס שם מיוזר, ולא עומדים בזה, ולא יתלו את זה בשום דבר, היום להטרות את זה. אז מה אתה רוצה להגיד לגנץ בעניין, אם הוא אחראי על זה? אנחנו בבקשה, ואנחנו ביקשנו, ודיברנו, ואנחנו פונים עוד פעם ועוד פעם, שגם אם הוא קיבל הערכה, הוא יקבל או לא יקבל, אני לא יודע אם הוא יקבל או לא, אבל זה לא סתירה בין זה, שהוא צריך להביא את החוק הזה היום לאישור. יש לך דרך לכפות עליו את זה? אני לא יודע, ולכפות אני לא אעשה את זה בתקשורת. אם אני אכפה עליו, אז אנחנו נעשה בדין... למה? זה אחלה מקום, ערוץ 20.
לא, אתם בסדר גמור, אבל אני לא יודע אם הוא, אני לא רוצה לחבוט עליו במקום שאולי הוא לא היה מעוניין. אני אנסה קודם כל בדרך אחרת. אני באמת אומר את הדברים בתקשורת. ואם לא? מה זה אם לא? אני מקווה שאם כן. אנחנו לא, אני לא מסתכל אם לא, אני מקווה שזה יהיה כן, ואנחנו בסופו של דבר יבינו שאנחנו מדברים כאן על דבר שמאוד מאוד חשוב. יש הסכם, וכמו שמישהו בא ומנופף ואומר צריך לקיים הסכמים, גם אנחנו אומרים במידע הזה צריך לקיים הסכמים. אי אפשר לתלות. אוקיי. הקואליציה בחוק הזה שהוא לא היה קשור לנושא של המשכיות, הרוטציה בינו לבין ראש הממשלה הקיים. זה לא היה תלוי בזה. תודה רבה. הנקודה ברורה, סגן השר אורי מקלב, תודה. גם לכנסות הגבוהים שאת אמרת, אנחנו נמצאים היום ברקע שהציבור לא יכול לקבל את זה. זה לא ימים שהיו בעבר שהאמינו בממשלה והיה איזה אחדות דעים, היום דמו על מחלוקות בדבר הזה, היום על רצף. שאנשים שמרגישים את הקשיים, לא נותנים גמישות ולא אומרים, תשמע, בסדר, עסק ככה, עסק קטן ככה, עסק, ניתן לו שלושה בתוך כן, החנות. כן. אנחנו מדברים על תפירת חליפה ליתום, כולם יש עם אותו דין, כולם עם רשת ארצית שהם יכולים לעמוד בזה, הציבור לא יכול לקבל את זה, ואנחנו חיים, המשטר הזה הוא משטר של הציבור, הוא לא משטר שעומד בפני עצמו. הנקודה ברורה. תודה רבה לך, סגן השר אורי מקלב. התייחסות קצרה של שניכם. קצת קשה לי עם העניין הזה שאנחנו רואים פעם אחרי פעם, שכחנו את הערבות שנתנו החרדים, ונתנו גם אריה דרי נתן בצורה מפורשת לגנץ. ומה שאנחנו רואים פה זה הפרה. אני עוד פעם, אני אומרת את זה, זה שקודם אמרו שמי שנכנס עם נתניהו להסכם צריך לקחת בחשבון שההסכם הזה לא הולך לעבוד, זו הוכחה הניצחת שזה באמת קורה. אני חושבת שזה טעות של נתניהו כשהוא עושה את הדבר הזה. קודם כל, שדרי הכחיש, דרי הכחיש את הערבות הזאת. אני לא יודע, שנייה, רגע, הוא גם אמר שהוא נתן ערבות ואחר כך הכחיש. מה זה ערבות ואחר כך הכחיש? אבל שנייה, לא, לא. החרדים אמרו לגנץ בהתחננות רבה, יש לחרדים טענות חמורות מאוד על ההתנהלות של גנץ. אבל אתה לא יכול לחזור לך. שנייה, לא יכול, בטח שאתה יכול. מה זה? אם אני, סליחה, רגע, אם שדכן חיבר בן ז אתה לא עמדת בשום דבר שהבטחת. אף אחד בר דעת לא ייכנס שוב להסכם כזה שהפרו אותו. אני שואל, אתמול ניסן קורן... אבל הנה גנץ גם הפרה. אתמול ניסן קורן... אחרי שהם ברור מה זמן אנחנו הולכים. הפרה היא ראשונה. אנו באמת... דינה, רגע, את קראת הסכם הקואליציוני? אני קראתי אותו, אני יכול להגיד לך אותו פה כמעט בעל פה. יש סעיף אחד שהופר עד עכשיו, והסעיף הזה הופר על ידי ניסן קורן, שהודיע אתמול בשידור, ברעיון שהוא לא מתכוון לקיים אותו. להקים ועדה, להקים ועדת מילואים. אנחנו מדברים על... רגע, נתניהו עוד לא היה צריך לפנות את מקומו, יש לו עוד שנה עד אז, אוקיי? הוא יכול לפנות עד רק אז. הפעלה דרך תקציבי, הפעלה לגיטימית, אפשר להתווכח את זה לפה לשם. זה משחק פוליטי לגיטימי. אז משחק פוליטי לגיטימי אומר שאי אפשר לסמוך לא על החרדים ולא על נתניהו ולא על גנץ. ולא על גנץ. אנחנו אומרים גנץ, אנחנו מוכנים לתת לך את הערבות, אבל תקיים את החלק שלך קודם. נו באמת, אמרת שהייתה הפרה אחת וידיים לא התקיימה. לא, אבל הדרישה מחוק הגיוס. בוא, זה לא ייגמר. אמר לך מה אתם, אנחנו חושבים את זה בעוד ראשון. שאומר בסופו של דבר גנץ זה שמעכב ושלא עומד בהתחייבויות שלו. ואני שמתי שם את הכוכבית הקטנה מהצד השני. אני דווקא מסכים. אבל רגע, כוכבית אחרת קטנה לנושא הכנסות, הוא אמר משהו, וזה נקודה שלא חושבים עליה הרבה, כשנורמה להעלאת הכזה. בקונית כולנו תומכים בעלאת שיעורי הכנסות, בסוף זה הדרך לאכוף. אבל צריך לזכור שיש עוד משהו, גם שוטר לא נותן כל כך מלא כנס, כי זה פתאום הופך להיות סכום אסטרונומי. כן, נו, באמת. זה לא, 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 אמרת, זה נורא, זה נורא, זה נורא, זה פשוט צריך להיות תלוי. שאתה דופק בן אדם בסקורת שחודשיים. גם אירועים שבסטגר הקודם, כל יום פתח, כי היה שווה לו לשלם את ה-5,000, וכל יום הם קיבלו כנס. השבת הזאת, באזור שלנו, הייתה חתונה ישראלית לגמרי, חבר'ה צעירים, 150 איש, אני לא אגיד מי בעל הבית, אני לא אגיד איפה זה היה, הייתה. אז שם אתה צריך לתת כנס של 150 שקל. חבר'ה מאצלנו הלכו לעבוד שם וכו'. אז זה צריך פשוט להיות... אז מי שמוצא כזה דבר, צריך להכניס את זה. זה קו חוזר בין כל מה שדיברנו עד עכשיו, שהכל צריך להיות מותאם. חברים, סיימנו את הנושא הזה. אנחנו עכשיו לפסקי דין תקדימיים באירופה, שאומרים שאין סכנה בחזרת מהגרים סודנים, לארצם. מה זה אומר על הסודנים שנמצאים פה, ומה זה אומר על, אם ההחלטה נמצאת כבר באירופה, מה זה אומר עלינו? מצטרף אלינו עורך הדין דוקטור יונה שרקי, היועץ המשפטי של המרכז למדיניות הגירה הישראלית. שלום לך, ברוך שלום הבא. כן. אז קודם כל, באמת, מה זה אומר על ישראל, שני פסקי הדין האלה?
ועד כמה גם זה קשור לנורמליזציה שיש לנו עם סודן. כן, קודם כל חשוב לציין שהפסקי דין הללו הם פסקי דין שניתנים על ידי הערכאות הגבוהות ביותר במסגרת הדין האירופאי, גם בית משפט לעררים, בית משפט עליון, וגם בית המשפט לזכויות אדם, האירופאי לזכויות אדם. למעשה אנחנו רואים כאן התגבשות של פסיקה ושל נתונים שבעצם עד כה היו ברורים וידועים, אך ההכלה שלהם לתוך הדין לא הייתה. בואו נסביר למי שלא עוקב ולא נמצא בתוך זה. יש פליטים מסודן, הם מגיעים לישראל או לאירופה, ואז אי אפשר להחזיר אותם כי מסוכן בסודן, לכאורה. עכשיו פוסקים שני בתי המשפט האלה, שכבר לא כל כך מסוכן בסודן, ולכן בדרפור, ולכן אפשר להחזיר את אותם אנשים לארצם, נכון? יפה, אז אני אדייק רק. חשוב לציין שבסודן יש אזור, אזור הוא שמו דרפור, שבו, בעיקר בו, היו סכסוכים בשנים האחרונות, ולמעשה, כתוצאה מהסכסוכים האלו, הרבה מאוד סודנים מגיעים לארצות מקלט, בטענה שהם באים מחבל דרפור. עכשיו, בתי הדין באירופה, כבר שנים רבות קובעים שניתן להחזיר חזרה לסודן, ולא בהכרח לחבל דרפור, אבל כן. לסודן ודאי כן. יש עוד חבל, החידוש, נכון? החידוש, כן. החידוש שבפסקי הדין הללו, זה שאפילו לחבל דרפור כבר אין מניע מלהחזיר. וממילא, המצב הוא כזה שמדינת ישראל היום היא רחוק רחוק מאחורה, מבחינת המשפט, כלומר, באירופה כבר מזמן החליטו שאפשר להחזיר אותם, ואצלנו עוד הפסיקה, אגב, בכלל לא מחליטה האם צריך להחזיר או לא. יפה. אז בעצם במדינת ישראל אנחנו ניצבים למעשה מול שני קשיים. מצד אחד, יש לנו קושי אחד, והוא שאין לנו יחסים עם המדינות, וממילא ההחזרה הטכנית של אותם פליטים חזרה לארצם היא בעייתית. מצד שני, יש לנו בעיה משפטית, האם ניתן להחזיר פליט או לא. לשאלה השנייה, האיחוד האירופאי, בית הדין האירופאי לזכויות אדם, והפסיקה של בתי הדין לעררים באירופה, קבעו חד משמעית שניתן להחזיר. אז מבחינתנו זה סוף פסוק על הסוגיה הזו. זה סוף פסוק משפטי? זה סוף פסוק משפטי. מבחינת קבילות משפטית? ודאי. זה כמובן נשען על דוחות שכבר ידועים כבר שנים רבות, בנוגע ליכולת ההחזרה ולסיכון הנשקף לאותן אוכלוסיות. ליחד עם זאת, חשוב לציין שישראל לאחרונה, כידוע, וכפי שפורסם, חתמו על הסכמי נורמליזציה עם סודן, וממילא אנחנו כרגע מסדירים מערכת יחסים כזו שמונעת גם את המניע השני, שבעצם יוצר פתח לאפשר מבחינה טכנית כבר להחזיר. זאת אומרת שהיום אין שום סיבה לרשות המבצעת לבצע את ההחזרה הכפויה חזרה לסודן, כאשר היא נמנעת לעשות זאת מסיבות שמורות עימה בשלב זה. אוקיי, בוא נדבר על מספרים. כמה פליטים שמחשיבים את עצמם פליטים סודנים יש בישראל שישראל יכולה להחזיר אותם לסודן? אז תראי, כרגע אנחנו מדברים על פחות או יותר 6,000 פליטים שנמצאים פה בישראל ושניתן להחזיר באופן מיידי לסודן. שרובם נמצאים איפה? ואני מדבר על אלו שהשאלה ביחס לדרפור או לא חבל דרפור לא נשאלת כלל. כן, ולכן האנשים האלו באופן מיידי אפשר להחזיר אותם. עכשיו, הרשויות נמנעות מלעשות זאת. בעבר ניתנה מה שנקרא מסגרת, הגנה מסגרתית לקבוצה שלמה של סודנים, שבוצע בצורה מאוד מאוד חובבנית. אנחנו כיום, אנחנו מתמועדים עם ההשלכות של כך בבית המשפט העליון, של אותם מה שנקרא הגנת מסגרת, הגנה קבוצתית לאותם סודנים. והסוגיה הזאת היום היא בעצם מקבלת פתרון מכיוון אחר לחלוטין מהדין הבינלאומי, שממילא, כמו שאמרנו, באירופה כבר הדבר הזה הוא חד משמעי. יש, מעניין. בהחלט, האפליקציה של אותן דוחות. זה ישפיע גם על עוד מדינות, או שאתה רואה עוד מדינות שאירופה מחליטה שכבר הם לא נחשבים פליטים? תראי, בסופו של יום הרי מי נחשב פליט? בן אדם שמגיע ממקום שיש בו משבר, מלחמה. משבר הומניטרי, מאבק מלחמתי וכן הלאה. והוא טוען כמובן שהוא עצמו, כתוצאה מנסיבות מסוימות כאלה ואחרות, הוא נמצא בסיכון מוגבר לחייו. אנחנו אז צריכים לקחת בחשבון את הסוגיות הללו. אבל ככל ומגיעות אלינו
מגיעים אלינו נתונים ודוחות שמוכיחים מעבר לכל ספק סביר שאין שום סכנה יותר באזורים האלה, או שהעצימות, המאבק הוא בעצימות כן. מאוד נמוכה, עוד יותר נמוכה מזו שאנחנו מכירים כאן בארץ, כן. ביחס לאוכלוסייה הפלסטינית וכן הלאה, אז ממילא אין פה שום מקום להחזיק כאן אוקיי, ישראל. אז אנחנו חייבים לסיים, אני רק אשאל אותך ככה בכן ולא. אתה חושב שבאמת ישראל עכשיו תתחיל להחזיר אלפי פליטים או מחפשי מקלט, כמו שהם קוראים לעצמם, לסודן? האם היא תעשה זאת כן או לא? אני לא יודע. אני יכול לדעת גם לומר לך שוודאי היא ראוי שהיא תעשה זאת. אבל אתה חושב שזה יקרה? אתה כבר מכיר את המערכת, אתה מכיר את הנפשות הפועלות, אתה מכיר את כל הארגוני NGO ש... אנחנו מופתעים כל פעם מחדש. אנחנו לא יכולים לומר אם המערכת תפעל כפי שהמשפט מאפשר לה לעשות זאת, או שהיא תמשיך להימנע מלעשות זאת. עורך הדין דוקטור יונה שרקי, היועץ המשפטי של מרכז למדיניות הגירה הישראלית, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו אליכם, אנחנו עכשיו לבחירות בארצות הברית, בעוד יומיים מצטרף אלינו דן אורן, יועץ אסטרטגי למפלגה הדמוקרטית בישראל, שלום שלום. שלום, אחר צהריים טובים. באיזה מצב רוח אני מוצאת אותך היום? מרומם. מרומם? לגמרי. אבל אתה לא יודע שהסקרים תמיד מחזיבים? דווקא לא, דווקא לרוב הסקרים צודקים. 2016 הייתה באמת בעיה עם הסקרים, 2018 בחירות המידטרם, הסקרים צדקו מאוד. ועכשיו הסקרים גם מאוד שונים מ-2016. ההובלה של ביידן היא משמעותית הרבה יותר, ההובלה שלו יציבה יותר, הסוקרים למדו מהשגיאות שלהם בעבר, והם היום עושים דברים בצורה קצת שונה, למשל הם שמים לב על לשקלל גם את משקל ההשכלה של המצביעים הפוטנציאליים, וב-2016 התברר שאצל הפחות משכילים, מי שאין להם השכלה אקדמית, הם הרבה יותר בוחרים טראמפ, ועכשיו שמים לב לוודא שדוגמים אותם גם בסקרים. זה סקרים הרבה יותר מדויקים הפעם. אתם שמתם לב שהייתה פה איזה רמיזה עדינה? אני רוצה רגע להתייחס. מישהו ממש אידיוט פה. לא, ממש לא, הכל בסדר. יש לי חברים מאוד טובים גם בלי השכלה אקדמית. משהו ששמעתי מהמשפחה שלי בפלורידה, שתידוע, היא מתנדנדת לגמרי. נכון. והם וישראלים רבים שחיים בפלורידה, אנשי ימין, אומרים שהם משקרים לכתחיל על הסקרים. דרך אגב, זה משהו שקורה גם בארץ. לא יחידים, כן. עכשיו, זהו, זה קורה גם בארץ, וזה סוג של נקמה בכלי התקשורת. בכלי התקשורת. בדיוק מה שקורה בארץ. אני רוצה רגע להרחיב על זה. הם עושים את זה בצורה מכוונת. השאלה אם הסוקרים... לא יודעים לשקלל את זה. יודעים או כן לשקלל את זה, הוא דיבר איתי. אז יש באמת סוג של קונספציה כזאת, דינה, אבל בפועל אין לזה ממצאים אמפיריים לשקרים האלה. ודווקא אם אתם מכירים תומכי טראמפ, הם לרוב אנשים שמאוד קולניים ומאוד אוהבים לדבר על זה. חברים, אחד אחד. יש שני סוגים של תומכי טראמפ. יש את הסוג הקולני, יש את הסוג השקט. והסוג השקט הוא הסוג המכריע, והוא קיים באחוזים גבוהים, ולא יודעים לסקר אותו. וראיתי אפילו היום ראיון בארץ עם דיוויד, ברך לשמו שהיועץ של אובמה. אקסלרוד. נכנס מצב שפותר לאחרונה והיית איזה סיפור. נכון. ואז הוא אומר, הסוקרים עדיין לא יודעים לקרוא את זה, יש כמה אחוזים שפספסים. הוא אומר, אני מניח שאתה יותר קטנה, אבל היא קיימת. אז אני מכיר מידע אחר, ואני יכול להגיד שכמו שיש גם מצביעי טראמפ, שהם אולי ביישנים, יש גם מצביעי ביידן כאלה. יש גם מצביעים בטקסס שגרים בכל מיני מאוזים קונסרבטיביים, שאולי הם לא נעים להם להגיד שהם תומכי ביידן. יש כאלה ויש כאלה, והסקרים עכשיו הם בסירוב של תופעת ביידן. זאת אומרת שאצל הרפובליקאים התופעה הזאת קיימת בכפול ויותר. אוקיי, בואו נניח רגע לסקרים. זה אחד, רגע, לא בלחת הסקרים, כי זה כן חשוב, הולכים לתחול את זה עכשיו יומיים, הולכים לתחול את הראש הסקרים. אז כדאי לדעת, כמו שהתקשורת, אנחנו מכירים, התקשורת הישראלית, הכלי התקשורת הימניים יותר נוטים להם, מתאים את העובדות ימינה, והתקשורת השמאלית מתה שמאלה. מכוני הסקרים האמריקאים הימנים מתאים ימינה, והשמאלנים מתאים שמאלה, ובצורה מאוד קיצונית. אז כש-CNN וכל אלה, הם המסה הגדולה של מכוני הסקרים, זה נכון שהם מביאים מטייה מאוד קשה לכיוון ביידן, צריך לעקוב במקביל גם אחרי שני מכוני סקרים ימניים, טרפלגר ורסמוסן, שניהם חזו את הניצחון של טראמפ בבחירות האחרונות, ושתיהם נותנים לו גם עכשיו צ'אנס גדול מאוד. ונוסיף לזה את מה שהיה גם הסיקור התקשורתי בארץ, בבחירות הקודמות. פשוט, כן. היה לכולם ברור ש... אני אשמח כן להגיב לזה, באמת, להסתכל לסקר בודד, זה לא מעניין. לא סקר בודד. ולכן מה שמעניין זה להסתכל על ממוצע הסקרים. וזה מה שכל מיני אתרים עושים, כמו של הסוקר נייט סילבר, כמו של האקונומיסט, כמו RCP, ושם רואים בשקלול של כל המכוני הסקרים.
גם הימנים, גם השמאלנים, רואים יתרון מובהק לביידן. אוקיי, עכשיו בואו נדבר מהות. סקרים זה יפה, זה חלק מהמהות, כי זה באמת מייצר וייב מסוים, אנחנו מדברים גם על תקשורת וכולי, אבל בואו נדבר על מהות. ישראל עכשיו נמצאת באמת בתקופת, מבחינת יחסי החוץ, תקופת פריחה. אם נשווה את זה לעשר שנים אחורה שהזהירו אותנו מ... או שזה זה היה קצת יותר צונמי מדיני ובידוד בינלאומי וכו' וכו'. הנה ישראל, ביחסים של נתניהו עם טראמפ, באמת הצלחנו להגיע להישגים יוצאי דופן. על זה אתה מסכים איתי? אני מסכים שהיחסים של ישראל לארה״ב טובים עכשיו. לא רק זה, אבל בזכות זה גם כל הסכמי השלום. צריכים לזכור שהיחסים של ישראל וארה״ב הם תמיד היו טובים. לא. התמיכה בישראל זה לא משהו רפובליקאי וזה לא משהו דמוקרטי. אבל זה לא נכון להגיד, כי כשאובמה היה עכשיו, אנחנו ראינו הרבה פעמים, כשנמצאים נשיאים דמוקרטיים, אז ישראל נכנסת להקפאות בשטחים, אולי אתה רוצה את זה. וישראל כל הזמן צריכה להגיע עם ויתורים כדי להגיע לשולחן המסע ומתן, וראינו פה ידידות אמיצה ששמה את ישראל באמת במקום עוצמתי ביותר. עכשיו השאלה היא, איך זה שבעצם אנחנו רואים כל כך הרבה אנשים שפה מבחינתם זה, אנחנו מסתכלים על זה כמעט. אז אני אגיד לך, באמת אפשר גם לראות שמעל 75% מהאחוז מהיהודים בארצות הברית גם מתכוונים לתמוך בביידן. כי זה ה-DNA שלו. זה לא רק ה-DNA, זה לא רק הרפורם, זה מיליוני אנשים. ומה שקורה זה שה... התמיכה בישראל, צריכים לזכור, היא לא התחילה בטראמפ והיא לא תיגמר בטראמפ. זו תמיכה ארוכת שנים. ולמשל, ביידן הרי היה סגן נשיא 8 שנים. תחת השרביט שלו, תמכו בישראל מבחינה ביטחוני ב-38 מיליארד דולר. הסכום הגבוה ביותר שארצות הברית העבירה אי פעם לכל מדינה. הכספים האלה שימשו לבניית מערכות כיפת ברזל, לקניית מערכות חץ. וביידן מחויב לביטחון ישראל, ואנחנו לא צריכים לחשוש. כמו הסכם הגרעין? ואנחנו ממש לא צריכים לחשוש. כן, בדיוק, אפשר... הוא יכול לתת לך הרבה... אני יכול לתת הרבה דוגמאות. אתה יודע מה, אני אתן לך דוגמה. זה כמו שאחד יזרוק אותך לאיזה זירת גלדיאטורים, ויגיד לך, אל תדאג, אני אביא לך מחסום הגנה לשיניים. כאילו... זה שנתניהו מתנגד להסכם הגרעין, אנחנו יודעים. אנחנו יודעים גם שצהל והרבה מאוד גורמים ביטחוניים בארץ תמכו בהסכם הזה. אבל בוא נשים את ההסכם הזה בצד. אני יכול לתת לכם עוד כמה דוגמאות. למשל, כולם אומרים טראמפ הוא איזה ידיד גדול של ישראל. טראמפ בקולו לפני כמה שבועות אמר שעברת השגרירות לירושלים הייתה רק כדי לגרום לנוצרים האוונגליסטים, הדתיים מאוד בארצות הברית, לתמוך פה בבחירות. הוא אמר את זה בקולו. מה אכפת לנו? זה אכפת לנו כי הוא יכול להתהפך עלינו. למשל, הוא כל כך עקבי 4 שנים. אז קודם כל הוא כבר לא יצטרך להיבחר שוב, אז הוא כבר לא יצטרך לקדם טיוונקה. בית, למשל, הקורדים, יש לנו דוגמה רק מהשנים האחרונות, הקורדים לחמו שכם מול שכם עם האמריקאים בסוריה. יום אחד, טראמפ החליט, לא מתאים לו יותר, נסוג משם, ועכשיו הם נטבחים על ידי הטורקים שם, ומה שקורה בסוריה, שאיראן על הגדרות שלנו, אנחנו יודעים. אז צריכים גם לזכור את זה. ועוד נקודה אחת ברשותך, שרה. אבל הסיטואציה הייתה יכולה להיות פי מיליון חמורה, כשאיראן מתחמשת, כשהסנקציות... הכל היה יכול להיות אולי יותר חמור, היה יכול להיות יותר טוב, אנחנו לא נביאים ואנחנו לא יודעים. אני כן אשמח לגעת בעוד נקודה אחת. וזה היתרון הצבאי האיכותי של ישראל. זה דבר שהוא אפילו בחוק האמריקאי, וטראמפ יכול להיות שהוא עבר עליו עכשיו, עם זה שהוא מכר 50 מטוסי F-35 למדינות המפרץ. וזה משהו שביידן אומר במפורש, זה במצע שלו, זה במצע שלו שהוא לשמור על היתרון. רגע, ביידן עכשיו היה אומר, שההסכם עם המפרציות הוא לא טוב בגלל שנותנים להם מטוסים? אני לא אומר שההסכם הוא לא טוב, אני מברך על ההסכם. אני חושב שזה מסוכן שמכרו 50 מטוסים. לפי הפרסומים לא התייעצו פה בכלל. לפי הפרסומים לא התייעצו פה. לא התייעצו פה עם מערכת הביטחון. אנחנו יכולים להסכים. גם האריס לא דייקת לגביה, שהיא גם נשואה ליהודי. לא דיברתי על האריס, אבל האריס היא מצוינת גם. שאוהבת ישראל אחת הוותיקות. רגע, דיון מעולה. ברור לנו שמי שלא יהיה נשיא ביום רביעי בבוקר, יהיה אוהב ישראל. לא, לא מסכים עם זה בכלל. הוא והסגן שלו. לא, לא, לצערי לא. ממש. אני חושש מאוד מהדמוקרטים. לדמוקרטים יש אגף שכולל את סנדרס.
וכולל סנטוריות וחברות קונגרס אנטי-ישראליות ואנטישמיות, כולל כאלה שנאסרה הכניסה שלהם לארץ, וביידן מוחזק על ידם, הם תופסות אותו חזק, בפרט אם הרוב יהיה תלוי ברוב הזה. ביידן הוא הקול המתון במפלגה הדמוקרטית, והוא המפלגה הדמוקרטית, בארצות הברית היא מדינה גדולה מאוד עם שתי מפלגות, אז יש שוליים קיצוניים, יש את זה גם בצד הרפובליקני. גם לא רוצים לחזור לנציגי האום שהיו פעם של ארצות הברית, אני רחוק מלהיות רגוע עם באמת. טוב, אנחנו צריכים לסיים בעניין הזה, אבל אנחנו ביום רביעי הולכים לעשות פה משדר בחירות, כבר אני מזמינה אתכם משעה 6 בבוקר לעקוב. מעולה, ואני אסיים ואומר רק שגם אני מקווה שגרמתי לכם ולצופים קצת לחשוב שאולי ביידן כן יהיה בסדר לישראל. את זכות ההצבעה שלנו אנחנו נשמור. לא ממשנו לצערי. אני כבר הצבעתי, אני אמריקאי גם. אבל אני כן רוצה לומר שגם צריכים לחשוב על זה שישראל היא גם חלק מהעולם בסופו של דבר. ומה אנחנו רוצים, מי יוביל את המדינה החזקה בעולם? האם אנחנו רוצים מישהו שיוביל אותה באחריות, בתוך הקשבה למדענים, תוך שמירה על הבריתות של ארצות הברית, או שאנחנו רוצים גמות חלגנית ומסכסכת וקטנונית כמו טראמפ? נכון שטראמפ הוא, איך נגיד את זה בשפת הרחוב, הוא יצור, בסדר? הוא מוזר, הוא טיפוס, הוא הכל. אבל אם בסופו של דבר מדינת ישראל והיהודים מרוויחים מזה, אנחנו כנראה, זה היה תוכניות של... אנחנו נרוויח גם עם ביידן וגם כל העולם. באיזו מדינה הצבעת? איפה אתה רשום? במסצ'וסטס. את לא מתנדנד, אז אתה דמוקרטי בכל מקרה. לא, דמוקרט קלאסי. דמוקרט. אבל מימשתי את זכותי ואני שמח על כך. דן אורן, תודה רבה שהיית איתנו. תודה שרה. ובריאות טובה. תודה. אנחנו עכשיו אומרים שלום למוטי קידר, דוקטור מרדכי קידר, שלום. שלום לך שרה. אני שומע את הדיון הזה אצלך באולפן, ואני לא יודע איפה אני יושב. אני רוצה להגיד כל המדינות במזרח התיכון שיש להם קשר איתנו, מצרים, ירדן, האמירויות, בחריין, סעודיה כך או אחרת, כולם קונסנזוס שלם מקיר לקיר, לא רוצים את ביידן, רוצים את טראמפ, בגלל סיבה אחת ויחידה ואין בלתה, הלא הוא הסיפור האיראני. כולם פוחדים, רועדים, משקשקים, ורק פה אצלנו כל מיני חוכמולוגים חושבים שביידן הוא טוב לישראל. לא מבינים שפה האינסטינקטים במזרח התיכון מכתיבים להם, לאותם חברים שלנו, את ההתנגדות העזה ביותר שיכולה להיות לאדון ביידן ולתמוך בטראמפ. אז פתאום אצלנו ממציאים את הגלגל, כמו תמיד. כן, אנחנו גם זוכרים מה היה כשאובמה נבחר, הדבר הראשון שהיה לו לעשות במזרח התיכון זה לרוץ לאוניברסיטה האסלאמית בקהיר ולדבר על האחים המוסלמים. טוב, לא נלך כל כך הרבה להיסטוריה, אבל גם בעיניי זה מדהים. בוא תגיד, תספר לנו קצת על תגובות אני רוצה להגיד לך, ואת יודעת מה, אני לא רוצה לחטוא בנבואה, אבל לדעתי אובמה יהיה יועץ אסטרטגי של ביידן ומחליפתו גברת האריס מהיום הראשון, בין אם זה יהיה במינוי רשמי ובין אם זה יהיה מינוי לא רשמי, וישראל תמצא את עצמה נושאת ונותנת עם אובמה ולא עם אף אחד אחר שם. מעניין. עכשיו בוא תספר באמת על תגובות רשמיות וגם בלתי רשמיות מאחורי הקלעים בכל אותן ארצות שהזכרת כאן במזרח התיכון לגבי הבחירות הקרובות. אין שם בנושא הזה שום רווח בין העמדה הרשמית לעמדה הלא רשמית. אוקיי. כאן יש קונסנזוס לא נורמלי, מפני שכולם מבינים את מה שבמזרח התיכון מבינים, שאיראן הולכת לחסל. אני אומר לך את זה במילה הכי ברורה שרק יכולה להיות. כל מי שיעשה נורמליזציה עם ישראל, יחטוף. פה זה יהיה מחלית נפט, פה זה יהיה מתקני נפט על האדמה, פה זה יהיה איזשהו רצח, פה זה יהיה רמז אחר. איראן לא תאפשר לנורמליזציה בינינו לבין המפרץ ובחריין להתקדם. ואם, אבל תסביר למה זה, אבל תסביר למה זה קורה דווקא אם ביידן מנצח. כי טראמפ יגיד להם, אתם תעשו אפצ'יק לכיוון לכיוון האמירויות, אז יש לכם בעיה איתי. ולדעתי, כל הסיפור עם האמירויות התקדם איתנו, אני שוב, אין לי מידע על זה, אבל יש לי תחושה
שיש להם הבטחה מטראמפ שאם הם יתמכו בו לבחירות, זאת אומרת, יעשו מה שהוא מבקש מהם, ואני לא יודע מה הוא ביקש מהם, הוא נתן להם הסכם הגנה. איך הם יכולים לסייע לו? תרומות. תרומות? כן. איך הם יכולים לסייע לו לבחירות? זה תרומות? למשל כסף, או למשל בניסיונות לשכנע, או מה שעכשיו יוצאים, כל הקולות שמורים שהם רוצים את טראמפ ולא את ביידן. מה שהיום פורסם בעיתונות. אני פרסמתי את זה כבר לפני שבוע. אבל זה ברור, ושם אין שום הבדל בין הממשלה לבין העם. בנושא הזה, כשמדובר בשרידות ובחיים, כולם שם אותו דבר. מעניין בהחלט. עכשיו אני אשאל אותך ככה, כמי שבאמת חי את זה כל הזמן. אתה, מה קורה אם ביידן מנצח? כמה אתה לוקח את זה קשה? תראי, מה זה קשה? ישראל תצטרך לעבוד עם הממשל הזה. בין אם אובמה יהיה שם ובין אם לא, רוחו שורה שמה. אולי שרפנו יותר מדי קשרים עם המפלגה הדמוקרטית? ישראל תצטרך לשקם, לא תהיה לה ברירה, את היחסים שלה עם המפלגה הדמוקרטית. איפה הבעיה? המפלגה הדמוקרטית היום היא נמצאת במקום הרבה יותר בשמאל מאשר מה שהייתה לפני 4 שנים. ויש שם כל מיני טיפוסים כמו אילהן עומר ורשידה טלייב, כשברני סנדרס הפגוע כנראה מאשים אותנו, את הלובי היהודי או הלובי של איפאק, בפעילות נגדו, ולכן אנחנו נראה מפלגה דמוקרטית, לדעתי מאוד שונה מאשר מה שהתרגלנו בעבר, ותראי, כל הפוליטיקה האמריקאית משתנה בגלל השינוי בהרכב האוכלוסייה, אותם חבר'ה שבאו מאירופה עם תרבות נוצרית עתיקת ימין, הם כבר לא נותני אתון. זה מיעוט, זה פעם היה רוב. היום הם הולכים ומתמעטים בגלל דמוגרפיה נמוכה. לעומת זאת, ההיספנים והמאגרים האחרים מכל מיני מקומות אחרים, הולכים ותופסים מקומות של כן, פרומיננט מה שנקרא, מקומות בחזית. כן. אז בוא ניתן רגע לדן להגיב, אם אתה רוצה, לדברים של מוטי קידר. כן, אז כמה דברים. ראשית, אני חושב שלא צריכים לפחד כל כך. לא מביידן ולא מאובמה. לא, אובמה הוא לא אחר ישראל, וביידן הוא דמות מאוד מרכזית, כמו שאמרתי קודם, והתמיכה שלו בישראל היא כבר מעל 40 שנה, מאז שהוא ביקר פה אחרי מלחמת יום הכיפורים. תמיכה ארוכת שנים. אז לא צריכים לפחד מזה. עכשיו, זה שמדינות פה באזור, חלקם תומכות בטראמפ, זה נכון. אני ממליץ לבדוק גם מה מדינות אחרות חושבות בעולם. וטראמפ הביא את הפופולריות של ארצות הברית בעולם לשפל חסר תקדים. כל בן אדם שאתה מדבר איתו כמעט באירופה או במקום אחר, הוא נגד טראמפ והוא לא מאמין שאדם כזה... אבל כי הוא שם אותם במקום. הוא לא מוכן הסכמי סחר שמוצאים את ארצות הברית במצב גרוע, ודאי. מנהיג שנותן שמחלק לכל העולם הוא מאוד פופולרי. מה שטראמפ עושה, הוא מבטל בריתות ארוכות שנים וקריטיות. לא ביטל הסכמי סחר מטופשים שהדמוקרטים חיים. נאטו זה דבר טיפשי. לא, נאטו הוא לא מוכן לממן, זה סיפור אחר. הוא מסכן את ביטחון העולם. לא, לא, נכון. חד וחלק. אי אפשר להציג כי גם... אתה אומר לנו, אל תלחצו כל כך מביידן, ואז כמה... אז אני מבינה את מה שפרופסור קידר אומר, וכמובן מעריכה את כבודו, אבל עדיין להציג גם את ביידן בצורה דמונית, או להציג את טראמפ בצורה דמונית, לטעמי בסוף זה לא הולך להיות כל כך דרמטי. זה וזה טובים לישראל. אקזמת, את חושבת שזה לא יהיה דרמטי, יש פער עצום. האדם היחיד... בין תפיסות העולם, שיבואו לידי ביטוי במדיניות האמריקנית. שבעבורו זה יהיה דרמטי, הוא בנימין נתניהו. זה כל כך לא נכון, זה גם דרמטי עבורו. מדינת ישראל... חד משמעית. מדינת ישראל של טראמפ, כשנמצאת בזמן של טראמפ, ומדינת ישראל שנמצאת בזמן שיש מנהיג מהמפלגה הדמוקרטית, ולא משנים זה אובמה או ביידן, זה סיפור אחר לחלוטין. זה נכון. אני אסכם לך את זה במשפט. אסכם לך את זה במשפט. אובמה קיבל פרס נובל לשלום ולא עשה שלום, וטראמפ עשה שלום בלי לעשות לחגוג את פרס נובל. זה הבדל בין הדמוקרטיה. רגע, שנייה. אנחנו כבר. פרופסור מוטי קידר, עוד מילה שלך, ואני רוצה לעבור הלאה. ביידן, יחד עם קמלה האריס ואובמה, זה יהיה מה שראינו ב8 שנים של אובמה עם סטרואידים. תודה. אוקיי, אני חושבת שזה שם זה נקודה יפה. רק שנייה, דוקטור מוטי קידר, תודה רבה שהיית איתנו. ואנחנו רוצים לעבור ליוחאי דמרי, ראש מועצת הר חברון, איתנו?
עוד לא. אז כבר נהיה איתו, מארגנים תפילה במערת המכפלה להצלחתו של טראמפ. אתה מוזמן כמובן להגיע. אז אני אשמח להתייחס לזה גם. משהו שלא דיברנו עליו בכלל זה טראמפ והקורונה, ואני מאוד מקווה שבתפילה הזאת באמת ישמרו על ריחוק חברתי. טראמפ הוא לא מצליח להתמודד עם הקורונה. יש משפח. קרוב ל-250 אלף מתים בארצות הברית. טראמפ מסרב ללכת עם מסכה. טראמפ בימים האלה עושה הצהרות המונים, בלי ריחוק חברתי, בלי מסכות. וזו עוד דוגמה לחוסר אחריות של טראמפ, אבל אתם טועים, וככה שאי אפשר לסמוך עליו בשום דבר, הנה, טעות דמוקרטית קלאסית. זה שהוא לא מנהל, והוא לא, לא בן אדם לצאות שאלה. א', אפשר בקרוב על זה, אבל למה אני אסביר, קודם כל, כי ברמת האחריות, הטראמפ אחראי רק להיבט הכלכלי של הקורונה, ההיבט של הסגרים, של המערכת החינוך, כל זה משלי המדינות. כאילו, הדמות שאומר שאוהש... רגע, שנייה, את לא מקשיבה דינה עד הסוף. הנראות, בהיבט של הנראות, האמריקאים, ואמר את זה בזמנו סטנלי גרינברג כבר לפני 20 שנה, האמריקאים רוצים נשיא לבן, חזק, אמיץ, עדיף בוגר צבא, שיודע להחזיק רובה ולראות כשצריך. ביידן. לא, ביידן, ביידן עם המסכה, עם כל אהבה, ביידן בדרבין עם החמש כיסאות. גם להקשיב למדענים, להקשיב לרופאים, ולהיות עם מסכה. גם אם הוא צודק שצריך להיזהר ביידן, הוא יתפס חלש ומסכן, וטראמפ דווקא עם הסיטואציות האלה של 20 אלף, 30 אלף חברים, יתפס חזק. זה לא נשלם, יש לנו עוד 3 ימים לדבר על זה, זה לא יפסיק. תודה רבה לך שהיית איתנו. אנחנו עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד נחזור. מה? מה? מה אתם רוצים? מה? לדמרי בזום. אוקיי, יוחאי דמרי, שלום לך. עוד לא סיימנו. אחר הצהריים טובים. או, יופי. אז אני קודם קראתי לך, ועוד לא היית. והנה אתה כאן, ואני מבינה שאתם מארגנים תפילה במערת המכפלה להצלחתו של טראמפ. אכן, כן. מתי זה קורה ולמה? אנחנו יודעים שמערת המכפלה זה היה המקום שבו התפללו על ארץ ישראל, כאשר כלב הגיע למערת המכפלה, הגיע לחברון, והתפלל על ארץ ישראל, אז זה המקום שמשם, כשיש לנו בחירות בארצות הברית, ואנחנו יודעים שארץ ישראל נמצאת על המאזניים, אנחנו מכירים את היחס האוהד של העברת השגרירות, המלחמה בגרעין האיראני, ביטול ההסכמים, כמובן... אוקיי, אנחנו ממש, לצערי, יוחאי, אנחנו בזמן ממש קצר, אז תגיד לנו רק מתי זה קורה. מחר, ב-10:30 בבוקר, יוזמה של כמה ראשי רשויות ביהודה, ככה קרובים, ביקשנו לצרף עוד ראשי רשויות. זה בטח יהיה גם בזום, למי שמעוניין להתחזק מביתו ולהתחבר למערת המכפלה, אנחנו נסתפק בזה. תודה רבה לך, יוחאי דמרי. בבקשה, להתראות. להתראות, הפסקת פרסומות, מבזק חדשות, כבר חוזרים, אל תלכו לשום מקום. שבנו אליכם, ואנחנו עכשיו נאמר שלום לאחד מהגיבורים של התקופה. הוא בטח יצטנע והוא יגיד שהוא לא כזה, אבל בעיניי הוא ממש גיבור. הנרו טולונגי, שלום. ערב טוב. דוקטורנט לאימונולוגיה בבן גוריון, חבר עמותת מדעת, וגם קיבל היום את החיסון שפיתחו בהדסה עין כרם לקורונה. יא אמיץ. אני, האמת היא, לא יודע אם קיבלתי חיסון או פלצבו, אבל הזריקו לי משהו לזרוע. אוקיי. אתה אומר, יכול להיות שבכלל עבדו עליך. תסביר קודם כל מה זה החיסון, מה זה חיסון מוחלש, מומת, מה היה שם? זה אפשר להגיד משהו באמצע. זה בעצם וירוס שהוא לא קשור לקורונה, הוא לא קשור לשום דבר, שהנדסו אותו כדי שיציג איזושהי חתיכה מהקורונה, ובעצם ככה מערכת החיסון תזהה אותו ותייצר נוגדנים או תגובה חיסונית כנגד קורונה. זה וירוס שבפני עצמו הוא לא מסוכן, ולכן משתמשים בו כפלטפורמה לחיסונים, ובשנה שעברה או לפני שנתיים, השתמשו בו כ... סגרו לי פה לדלת, אני מצטער רגע. השתמשו בו בתור פלטפורמה לחיסון לאבולה, שניתן לבערך 90 אלף אנשים, ונמצא כדי יעיל ובטוח מאוד לשימוש. אוקיי, אז אתה לא דואג שעשית הקרבה מדי גדולה עם החיסון הזה, אבל אני מניחה שעכשיו ירצו להדביק אותך.
לא, לא, חלילה. אה, יופי. קודם כל, לא עושים את זה. החברה היחידה שכן מדברת על זה, זה אסטרזנקה בבריטניה, ויש על זה הרבה מאוד השגות, ואנשים אומרים ש... ואני מסכים איתם, שזה מאוד לא אתי. זה משהו שלא עושים אותו בדרך כלל בעולם המדע. אז איך מוכנים דבר כזה? אז שאלה טובה, קודם כל צריך להגיד שהשלב הזה לא נועד לבחינת היעילות של החיסון, הוא נועד לבחינת תופעות לוואי. תופעות לוואי, בדיוק, הבטיחות של החיסון. בעצם הזריקו לי מה שזה לא יהיה שהזריקו לי, ועכשיו רוצים לראות איך אני מרגיש. אבל לא יכול להיות שאתה... איך אתה מרגיש שאתה מתחיל להיות לך איזה טיקים בעין או משהו? שום דבר, עדיין לא צמח לי זנב, עדיין אין לי פחות על, אני לא נראה כמו פנגולין, אני בסדר גמור. יופי, אנחנו שמחים לשמוע. אני הבנתי שתופעת הלוואי היחידה שקרתה לך זה שלא מפסיקים להתקשר לך מכל כלי התקשורת בארץ. הרבה מאוד. יש לזה צד חיובי, כי זה הזדמנות טובה באמת לקדם את הניסויים האלה, כי זה בעצם רק הצעד הראשון. הצעדים הבאים, אנחנו יצטרכו הרבה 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 מתנדבים, כ-30 אלף לפחות, וכדאי שזה יקרה בארץ ולא נתחיל לחפש מתנדבים בחול, לצורך העניין באמת, הזה. אז באמת, אם זה כל כך פשוט ואתה דוקטור בעניין הזה, אני מניחה שלקחת איזשהו סיכון מושכל, איך זה שלא עשו בבת אחת להרבה מאוד אנשים, ולמה זה גם לקח זמן אם כבר היה את החיסון הזה? אז זה... חייבים, לפי הפרוטוקול, להתחיל במעט אנשים, כדי לראות שזה באמת לא פוגע. זה פרוטוקול שחייבים לעשות את זה. אוקיי, מה אומרים במשפחה? אישרו לך את העניין, או שעשית את זה באישון ליל? האמת שנפגשנו אתמול, ואני באמת תכננתי להסביר להם הכל אתמול בצורה ישירה, אבל הדסה כבר פרסמו את השם שלי לפני יומיים, וזה צריך להתקשר לאימא שלי, ואז דיברנו אתמול. הם היו קצת לחוצים, אני מקווה שאחרי היום הם כבר הרבה יותר רגועים והכל הרבה יותר בסדר. אוקיי, יש פה לחברים באולפן שאלות אליך, הנה. אני סקרן לדעת, זה הולך להיות חיסון קבוע או שזה יהיה חיסון שנתי שיצטרכו לעשות כל פעם, כל שנה מחדש לשכנע את הישראלים לרוץ להתחסן? אז זאת, קודם כל זאת שאלה טובה, אני לא יודע לתת עליה תשובה, אנחנו לא יודעים לתת את התשובה הזאת על שום חיסון שכרגע נמצא בפיתוח. זה אבל נראה, נגיד החיסון לאבולה שזה אותו בסיס? לא, שפעת. אז גם את זה עדיין לא יודעים, ויש הבדל בסופו של דבר בין אבולה למחלה הזאת, מבחינת התגובה החיסונית שדרושה כדי לעכב את ההתפתחות שלה. אנחנו באמת לא יודעים. כרגע זה נראה שיצטרכו לפחות שתי מנות, כדי לבסס איזושהי חסינות יחסית ארוכת טווח, ואחריה אנחנו נצטרך לראות מה קורה. יכול להיות שפעם בכמה שנים צריך לתת בוסט, יכול להיות שאנחנו פשוט, אחרי שכולם התחסנו, וילדים יחשפו לזה בתור ילדים... זה ייכחד. זה לא ייכחד, אבל אנחנו... זה פשוט יהפוך להיות סתם עוד מחלת חורף קלה כזאת. עד שעוד פעם מישהו יבשל איזה הטלף בסין. או יבשל COVID-19 באיזה מרתפים. אז בהקשר הזה באמת חייבים לתת את הדעת על העניין הזה, שבאמת ככל שאנחנו נמשיך... בעצם האוכלוסייה האנושית תמשיך לגדול ולא יהיה לנו לאן ללכת, ואנחנו נהיה חייבים למצוא עוד מקום לגור בו בתוך ובסביבה של בעלי חיים בטבע, אנחנו נראה עוד ועוד הופעות כאלה של מחלות שקופצות מבעלי חיים, אם זה עכברים, הטלפים, מה שאתם רוצים. אני שומע פה תיאוריה מלטוסיאנית. אנחנו נראה את זה עוד ועוד, ויש דרך להתמודד עם זה, אנחנו פשוט, אני אולי קצת מחור, כי אני עצמי איש בעניינים, מדע. בעניינים, כן. פשוט צריך להשקיע עוד במדע ובמחקר של הדברים האלה, ויש כבר את גופים שיודעים לעשות את זה, ולצערנו הפסיקו להם את המימון בדיוק בזמן הלא נכון. כן. זה פשוט מה שאנחנו צריכים לעשות. לגבי אינדוס של בעצם של הקורונה, מה עמדתך בעניין, כל תיאוריות הקונספירציה, שזה בעצם הונדס וזה מסתיים? זה בעיניי, ועד כמה שאני קורא אצל אנשים שהם הרבה יותר משכילים וחכמים ממני בעניין הזה, זה שטויות במיץ. אוקיי, שטויות במיץ הטלף. ממש, ממש ככה. אנחנו יודעים שהווירוס מאוד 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 דומה לווירוסים שאנחנו מוצאים בעטלפים באזור של חובי ווואן, שזה פשוט כאילו מגוחך לבוא ולהגיד שהנדסו את זה. זה כל כך ברור שזה הגיע מאיזשהו בעל חיים ופשוט התחיל לקפוץ לבין אנשים. ענר, הוזכרת בפרשת השבוע, בפרשת לך לך, אתה בן ברית של אברהם. נכון, ענר הכי ישקול והכי ממרה. תודה רבה בשמנו שהיית אמיץ מספיק, ותודה לאימא שלך שלא עצרה אותך מהעניין הזה. תודה, ורק בריאות.
יאללה, ערב טוב. ערב טוב. טוב, אנחנו לסיום רוצים לחזור לפוליטיקה. אתם זוכרים שזה זמן כנסת פה, ואנחנו בכלל... זה זמן כנסת, בידי שכחנו. את עוד עם המסכה. הנה, אני כבר התרגלתי. כמו שראינו בהסכמה בין גנץ לביבי, כל עוד יש בחירות בארצות הברית, אז הכנסת שלנו בהולד, בהקפאה, מחכים לראות מה קורה שם. יש תחושה שהם בהולד כבר כל כך הרבה זמן. יש איזו בדיחה ישנה שאומרת שפעם היה בקבינט אצל בגין, היה איזה דיון על כל הבעיות של ישראל. אז קם מישהו ואמר, מה הבעיה? בוא נתקוף את האמריקאים. שרון, אומרים שקם, בוא נתקוף את האמריקאים. הם ינצחו אותנו, יכבשו, וכל הבעיות ייפלו עליהם. מצוין. ואז קם איזה ספקן שם ואמר, אבל מה יקרה אם אנחנו ננצח אותם? איך נתמודד עם כל הבעיות של האמריקאים? אז אנחנו מנסים להתמודד עם כל הבעיות של האמריקאים, אבל בסוף הם המעצמה הגדולה בעולם. והם יצטרכו לחיות עם הבחירה שלהם בהם של אחרי, אפילו יותר ממה שאנחנו נצטרך לחיות איתה. בסופו של דבר, המעצמה הזאת כל כך משפיעה על איך שאנחנו הולכים להתנהל. על כל העולם. וספציפית על... לכן לא הבנתי מה, איך הרהבת אז להגיד שזה לא כל כך ישנה. אבל חכי, אני חושבת שההשפעה, כמו שאמרתי קודם, ההשפעה באה לידי ביטוי בפוליטיקה המקומית שלנו. האם כלפי מדינת ישראל זה כזה דרמטי? לא, לא, זה דרמטי, זה דרמטי מאוד. גם אני מסכימה, אבל בואו נראה את נתניהו ממסיבת עיתונאים שהוא עשה היום. הנה זה קשור לענר. בוקר טוב, באתי לכאן עם שר הביטחון, שר הבריאות, עם סגן שר הבריאות, מנכ"ל משרד הבריאות. אני מבקש קודם כל להודות לכם, דוקטור קרייס, לך ולרופאים ולרופאות המצוינים שיש כאן, ולכל הצוות הרפואי בשיבא. אכן ביקרתי כאן בפברואר, ו כבר אז התרשמתי מהטיפול המסור שאתם נותנים. אלה היו באי האונייה, אם אתם זוכרים, באי האונייה שבאו הנה. ובאותה עת כבר ביקשתי מהמכון הביולוגי, שמואל, ביקשתי מכם להניע קדימה את האפשרות של ייצור חיסון ישראלי, חיסון של מדינת ישראל, כדי לחסן את אזרחי ישראל מבעיית הקורונה. אנחנו מאז עברנו גלים, עברנו את הגל הראשון, היינו בין המדינות הראשונות להציר על סגר ולסגור את גבולות המדינה, ויצאנו מזה. יצאנו מזה טוב. אנחנו עכשיו חווים את הגל השני, היינו למעשה כמעט המדינה הראשונה בעולם שהפעילה שוב סגר, ותוך כדי זה שאנחנו יוצאים, מדינות אירופה נכנסות לסגר בגל קשה מאוד. ואתם ראיתם שבוריס ג'ונסון הכריז אתמול סגר על אנגליה, מקרון קודם לכן צרפת, בלגיה, צ'כיה, הולנד ומדינות רבות אחרות. כמעט כל אירופה עכשיו נכנסת לסגר כזה או אחר. ובכן, בשעה שאנחנו יוצאים, הם נכנסים, ואנחנו נאחל לכולם הצלחה. אבל יש עוד מעבר, יש עוד שלבים. השלבים האלה מחייבים אותנו לנקוט צעדים מדודים שעליהם החלטנו בקבינט הקורונה, ואני יודע שהדבר כרוך בקושי, במיוחד לסוחרי הרחוב. אנחנו נעזור בכל דרך כדי שיצאו בצורה טובה ומיטבית, בלי סיכון של בריאות להם ולאזרחי ישראל, וכך נעשה עם שאר האוכלוסייה. אבל היציאה האמיתית ממשבר הקורונה זה בפיתוח החיסונים. ולכן יש פה יום חשוב מאוד, יום שנותן לנו, סליחה על הביטוי, זריקת עידוד. פגשנו עכשיו את סגב, ישראלי בן 26, שהתנדב להיות ראשון בקו החזית, ומקבל את הניסוי בעצם של התרופה או החיסון שפותח כאן על ידי המדענים המוכשרים במכון הביולוגי, ואנחנו מאחלים הצלחה לשלבים האלה ולאחרים, ובעזרת השם יהיה לנו חיסון תוצרת הארץ, דבר גדול מאוד. במקביל אנחנו עובדים עם חברות הפארמה הגדולות באמצעות משרד הבריאות כדי להביא חיסונים מהם, ואני אישית מפעיל את הקשרים שיש לי עם מנהיגי העולם, כדי שנוכל לקבל גם ייצור מהם, אבל לא בסוף התור, אלא בקדמת התור. ולכן שוחחתי על כך עם מייק פנס, ידידי, סגן נשיא ארצות הברית, שמטפל בנושא הזה בארצות הברית, עם אנגלה מרקל, קנצלרית אוסטריה, עם נרנדרה מודי, סליחה, קנצלרית גרמניה, עם נרנדרה מודי, מנהיג הודו, ועם ולדימיר פוטין, נשיא רוסיה, וגם עם נשיא איטליה פונטה, וגם עם אחרים, ואני עוד אספר לכם על כך. מה שחשוב הוא זה, שבאמצעי כזה או אחר, באמצעות של ייצור עצמי שמפותח כאן, ובאמצעות הבאה של חיסונים מחוץ לארץ, אנחנו נביא מספיק חיסונים לכל אזרחי ישראל. ואז נוכל, סוף סוף, בעזרת השם, להשתחרר מהמגפה. אני לא חושב שזה קורה מיד,
אבל אני כן אומר לכם שאני כבר רואה את האור בקצה המנהרה. אני רואה חיסונים במדינת ישראל. ולכן יש לי רק בקשה אחת, שעד אז ישמעו לכללים שמשרד הבריאות וקבינט הקורונה מביאים לאזרחי ישראל. זה נועד לשמור על החיים ועל הבריאות שלכם. ומעל הכל, השתמשו במסכות מעל האף. תודה רבה. יפה. מאיפה יש לו מסכה חד פעמית שחורה? דווקא מגניב. נראה לי שקריים מיניסטר שכחו שם. כן, קריים מיניסטר. שכחו בבלפור, כנראה ארגז. שכחו בארגז. יש הרוריה הבאה. חוסר התחשבות בנושא הזה בבעלי משקפיים, שזה גרום לך לעידים וזה נורא. וגם אי אפשר ללוס מסטיק. אני מצפה עד שיפתחו את החיסון. מה בעלי ללוס מסטיק בתוכו? עד שיפתחו את החיסון הישראלי, שיפתחו גם איזו מסכה ישראלית נוחה יותר, זה גם... שאפשר לחיות איתה. אוקיי, טוב, לנתניהו נוח הסיטואציה הזאת, לדבר על הפיתוחים, ונביא משם, ואם הוא דיבר עם איתה ואיתו, אבל בבית בלגן. לסיום, בואו נדבר על מה שקורה במשרד האוצר, חוץ מהמריבות של ישראל כץ עם יולי אדלשטיין על פתיחת החנויות. אם אני יכולה רגע, אבי, לפני שאתה אומר... יש את נושא החשב הכללי. נכון. צריך להבין שזה שאנחנו בלי חשב כללי, וזה שאנחנו בלי תקציב, יש לזה השפעה מאוד מאוד קשה על האופן שהמשק מתפקד. נכון, אבל כחול לבן לא מאשרים את המינוי. אחד חלקי 12. הבעיה, בוא נגיד, אני רוצה רגע לחדד משהו. הבעיה האמיתית זה לא התקציב שמדברים עליו ולא הזה. הבעיה האמיתית זה הדברים ברקע, הפעילות השוטפת. חשב כללי מגייס אשראי של ישראל בעולם. אגב, אנשים מבינים מה המשמעות שרוני חזקיהו, שהיה חשב כללי, הוא היה אדם עם מילה, אדם שבנקים בעולם התייחסו אליו. זה אדם שהיה שווה, אמר לי אדם באוצר, האיש הזה היה שווה עשרות מיליוני דולרים למדינת ישראל כל שנה, אמיתי, על השולחן. עכשיו, יש בעיה, אין חשב כללי, יש דברים שהחשב כללי הוא היחיד שיכול לעשות אותם. חריגות מסוימות של מעל כמה מיליונים, דברים כאלה, רק חשב כללי יכול לחתום עליהם טכנית. וכשהאדם הזה לא ממונה, ואין אפילו ממונה מקום, זה בעיה. עכשיו, קץ האשים אתמול רשמית את כחול לבן בנושא הזה, שהם מתנגדים למילוי של... שרואה חשבון יאלי רוטנברג. אבל צריך לגלות שקץ לא סיפר את כל האמת בהקשר הזה. נציבות שירות המדינה גם לא אישרה את רוטנברג. אז זה סיפור קצת יותר מורכב. במצב מאוד מורכב. וזה מצטרף למצב הזוי לחלוטין, שלמעשה שלושת האנשים הבכירים במשרד האוצר לא קיימים. אין מנכ״ל. והתוצאה היא מאוד מאוד קשה. מאוד. בואו, אנחנו גם קשורים לעמותות במגזר תודה השלישי. תודה שאת מעלה את זה. אנחנו מצב רואים של קריסה מוחלטת. קריסה של כי עמותות. כי אי אפשר לחתום בעצם אף חוזה, אתה לא יכול להמשיך תקציבים, הכל סגור. כל מה שמול המדינה, כן. כל מה שמול המדינה. נותן את כל מה שרווחה לא נותנת, את כל האקסטרות, כן. וזו השנה, השנה שאין מאיפה להסתכל עליו. דינה דיין, אבי גרינצייג, תודה רבה. היה לי לעונג להיות אתכם בהשעה וחצי מיד אחרינו גם מבזק חדשות וגם ליטל שמש עם המהדורה המוקדמת, אז כדאי לכם להישאר, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות וגשום.